האם יש עושר בלי מאמץ? אכן, בוודאי שיש. יש אנשים שנולדים למשפחות עשירות, שהם יורשים נכס גדול, ויש אנשים אחרים שמתאמצים כל חייהם ולא מצליחים להתעשר. כנראה שזאת הייתה בעיה גם של בני גד ובני רובן בפרשה שלנו. הם ניגשים אל משה ורוצים להישאר מעבר לירדן, לא להיכנס לארץ ישראל, והסיפור מתחיל בכך, ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד. והם אומרים, הנה, יש לנו ארץ מקנה, ארץ מראה, ואנחנו רוצים להישאר כאן, לא להיכנס לארץ ישראל. משה מתנפל עליהם, ובמילים חריפות ביותר, הוא מבקר אותם, הוא משווה אותם למרגלים, שהסיתו את עם ישראל ומנעו ממנו להיכנס לארץ ישראל. תרבות אנשים חטאים, הוא מכנה אותם. למה? מה הם עשו בסך הכל? מה השוואה הזאת למרגלים? חלק המפרשים מסבירים למה המרגלים לא רצו להיכנס לארץ ישראל, כי אמרו, במדבר יש לנו את הכל. יש לנו מן מן השמיים, אנחנו אוכלים לחם שמימי כל יום, יש לנו מים, יש לנו בגדים, יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים, ויותר מכך, יש לנו קדושה מורגשת כל יום, שהקדוש ברוך הוא שורה, משרה את שכינתו בתוכנו, בלי שאנחנו צריכים לעשות הרבה. ולכן הם לא רצו להיכנס לארץ ישראל, כי לא הבינו דבר אחד, שבארץ ישראל חייבים להתאמץ ולעבוד, לעבוד את האדמה ולעבוד את השם בשביל להרגיש את הקדושה. לא בשביל להתעשר, זו לא המטרה, אלא בשביל להגיע לקרבת השם, למלא את החיים בקדושה מתוך עבודת האדמה, לחבר שמיים וארץ. גם בני גד ובני רובן חשבו שיותר חשוב לא להתאמץ וליהנות מהעושר הקיים להם. ולא הבינו שבשביל למלא את החיים בתוכן רוחני, בתוכן של קדושה, חייבים להתאמץ, חייבים להיכנס לארץ ישראל, ולא לנוח וליהנות ממה שיש כבר. כי בשביל להשיג דברים גדולים באמת בחיים משמעותיים, חייבים גם כן להתאמץ. לפום צער האגרה, לפי הצער, לפי המאמץ, יוצא גם השכר, השכר הרוחני האמיתי לאדם. שיהיה לכולנו שבת שלום ומבורך.